שלום לכולם, אני רוי קופל. בדיוק היום סיימתי את קורס 200 השעות של סמפורנה יוגה. זו הייתה אחת החוויות הכי מדהימות שיצא לי לחוות. אני באמת ממליצה לכל מי שמחפש מקום להעמיק פנימה וללמוד על העולם הזה של היוגה. הצוות של המורים פה, אחד מהצוותים היותר מקצועיים שפגשתי, באמת באמת רוצים לקדם אותך ולתת לך את כל הידע שיש. וכל המעטפת פשוט מדהימה, האוכל, האנשים, להכיר אנשים מכל העולם, ובאמת להתמסר לתהליך שהוא מאוד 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 מיוחד ומשמעותי, אז אני סופר סופר ממליצה.